How much is this? 50 euros. And in dollars? 58. יהודית, כמה זה לפי השער? הוא צודק, 58. יהודית said 48. Oh no, no possible, 48. Wait. You call יהודית a liar it? I go consulia big balagan you. אוקיי. מעולה, יהודית, חפי עליי, אני מוציא כסף. אל תהיה אבא שלך. בחול, תתקדם לישראכרט. פרטים נוספים באתר.